מחר, ערב שביעי של פסח, יום מסוגל ביותר, יום חשוב ביותר. ומה שחיפשנו זה הפגישה הכי טובה של המילים יום השביעי של פסח. מה זה לא מופיע משפט אחד ארוך, אבל מעניין שהפגישה הכי טובה יום השביעי של פסח, אתם רואים פה, והפילי פעים מופיע בספר אחד בכמה פרקים, ולא רק זה, זה מופיע בדיוק בפסוק המתאים, מה זה שיר משה, ובני ישראל את השירה הזאת להשם, ואמרו לאמור, השירה להשם כי גאוגה, סוס והורם בים, עוזי ורדכה וילישוע, מעניין, שבדיוק מופיע, הפגישה הכי טובה של יום השביעי של פסח, בפסוק המתאים. המעניין שהשנה שמופיעה היא תשפ"א, להשפוט ירים אביון. זו השנה שהחתם סופר אומר שתהליך הגאולה יתחיל בעצם מהשפוט מתשפ"א, שאז ירים אביון ויכנס לשנה שלנו. מעניין. בכל זאת, יש פה דברים מעניינים, היות וכפי שאמרנו, בטבלות שמרמזות לגאולה, אומרים לנו בשם מקובלים, צריך להיות קשרים לפורים, היות ולא הגמרא אומרת, בסנהדרין, פרק חלק, צדיק זין א', אם ישראל לא עושים תשובה ברצון, מעמיד על המלך קשה, כי המן המנאי, ו... מביא אותם לתשובה, מעניין, ככה שאומרים שבאמת זו הגאולה. כל זה מעניין ביותר, מה שמופיעים פה פסוקים, כמו מילים בפסוקים, שמתאימים למצב כזה שישראל נמצאים בו, חס ושלום, זה המלך, משה אז ויבוא המלך ולכם ישראל ברפידים, מי שחזם בגלל רפוי ידיים המלך בא, והמלך זה כמובן, זה הכוח של האיראנים, לא יומן, מופיע מינימלי בתורה, איראנים, לא יומן. אם כן, יש שם גם מצב עכשיו של המלך, רואים מה שקורה בארץ, הטרור, החמאס והכל, בעידוד איראן, ידוע, מפורסם. ו... המפליא פה שמביאים, באמת מביאים פה מובעת אסתר, כיוון שהגון מביא לומר שהייתה בבחינת משיח בן יוסף, שהביאה את ישראל לתשובה, ישראל עשו תשובה וזכו ברוך השם לפורים, גאולה שלמה, וזו התשובה שהביאה אותם להצלחה, והנה פה שאתה שווה דילוג די קטן, ממש שלך ביחד. כמו כן ידוע שהמלך שהיה אז, שנקרא אפילו משיח השם, וישעיהו מ"א, קודש כורש משיחי, אומר הקודש ברוך הוא, מופיע פה כורש, מעניין, כורש משיחי. ויחד עם זה המשיח בן ישי, כמובן שמופיע, מה שמאוד מעניין זה, כמובן שידוע ומפורסם שהמלאק לצערנו אשר ככה בדרך, הכוח שלו מתאומת בני ישראל, כך כתוב, והם נותנים כוח לקליפה, למדיוד, למדיוד טאפ, ידוע שאתה הקליפה שקשורה לתאבות, כן? ישמעאל, וכמובן לקליפה שזה המלאך של המלאק, הסם, סמכל, שחזל אומרים למה נקרא סמכל, בגלל שעוד לא סמות עיני כל בעולם,
זה השמאל, שלא רואה שככה, לא רואה שבת, לא רואה את הקדוש ברוך הוא שמנהל את העולם. זה גם מופיע פה, גם המלך ממש מצב מאוד קשה, שעם ישראל גם נתונים בו, ידוע מפורסם, כן, שירת הים לפני זה, אוהו, המלאך בשמיים אמר, מה זה? ישראל עובדי עבודה זרה וזה, בכל זאת, המסירות נפש של עם ישראל שנכנסו לים, זה הציל אותם. זה האמונה שמופיעה פה, כן, האמונה, והאמינו בה' משה עבדו, גם העם הפשוט, והאמינו בה' משה עבדו. כל זה מסתכלים עוד בצבא, רואים פה, כפי שאמרנו, את הדברים האלה. ואת המשיח, בתקווה שיבוא בזכות האמונה. עוד יש, באותה טבלה למעשה יש עוד דברים מעניינים שגם מקשרים את הגאולה לפורים, להקבלה מאוד משמעותית, והשנה שפה מופיעה היא שנת השמיטה, ממש במרכז, תשפ"ב, שנה שתחילתה מלחמות. בסופה משיח בא, והמיקום כמובן זה פסח, פסח חול השם, זה משיח ואליהו. והנה גם פה יש לנו את מה שראינו קודם, משיח, אז ישיר כאן מופיע את תש"פ, מה שמות העבר, כמו שראינו קודם, את האיראנים ואת ההופעות האלה, כולם. רק המעניין פה, כפי שאמרנו, ממש בצורה מעניינת, מופיע שנה תשפ"א, והפורים בהגבלה, שזה מאוד משמעותי, וזה משתלב כל מיני עם אסתר, עם כורש. אבל מעניין ביותר, כפי שמענו שהמיקום בדיוק שירת הים. ידוע שהשירת הלשון בלשון עתיד, אז ישיר משה, שמרמז שגם בעתיד, נזכה לשיר שירה אחרי ניצחון גדול ואבדת אויבי ישראל, שאלוה האיראניים, הנה ממש לא יאומן, נמלא לי בתורה האיראניים. כמו שאמרנו גם מעניין זה שההופעה היא בספר אחד לכמה פסוקים. כן, ייתן השם באמת שנזכה יום השביעי של פסח הזה, באמת, הקדוש ברוך הוא יביא לנו גאולה כמו שאז, ונזכה באמת לביאת משיח בן ישי. וכן שיהיה לנו באמת חג שמח, שביעי של פסח, יום מאוד מאוד משמעותי, יש הרבה. יש הרבה תפילות, הרבה תיקונים שאומרים בלילה הזה, לילה מאוד מסוגל. כל מה שחז"ל אומרים, קשה כחיית ים סוף, פרנסה והדברים האחרים, הסיווג כמובן, שהשביעי של פסח יש בה את הסגולות, להביא, לקח. אם כן, שיהיה לנו חג שמח, באמת שנזכה לגאולה שלמה, וייתן השם שסוף סוף נעשה תשובה, ואז ורק אז נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו אמן.